ורבותיי, כבוד נשיא המדינה, מר שמעון פרס. תנועות הנוער הציוני העולמית היא תנועה בעלת מטען היסטורי. מעשיה הגדולים של תנועת הנוער הציונית הם מגדלי אור שאינם זקוקים לזרקורים. ברצוני לשבח במיוחד את התוכנית החינוכית החווייתית שמפעילה התנועה שלכם לחניכים מחוץ לארץ, כאן במדינת ישראל. הן במסגרת שנת הכשרה תנועתית והן במחנות קיץ עונתיים. זו ללא ספק גולת הכותרת בעיצוב ערכית ודמותם של חניכים, כיהודים וציונים וגאים, שהקשר הנפשי שלהם לארץ הוא שורשי, עמוק ובל ינתק. מדריכי התנועה ומגשמי דרכה, מדרשת הנוער, המחנות, הוועידות, מועדני ישראל של התנועה בגולה, עושים עבודה רבת ערך שאין לה תחליף. בתנועת הנוער הציוני יש תפקיד חשוב בשמירה על חיוניותה וקידומה של הציונות כתנועה עדכנית ורלוונטית שמשימותיה עולות בקנה אחד עם תמורות הזמן ואתגריו הישנים והחדשים כאחד. במלאת לתנועת הנוער הציוני 85 שנים ראויה היא לזר של ברכות והוקרות על מפעלה הגדול, ואני עושה את זה בשם העם כולו. באתי לברך אתכם על כך. מדינת ישראל ועתידו של העם היהודי זקוקים לכם, למרץ, למסירות, לתמונה, לתעוזה. ועתידו של העם היהודי תלוי בכם ומתברר בכם. באתי להגיד לכם תודה מקרב לב, עלו והצליחו. האיש הזה כבר 80 שנה בנוער הציוני. עומד אני על הבמה לברך על 85 שנות קיום התנועה, וסובט את עצמי להיווכח, כי אכן זאת מציאות שאני זכיתי לה. אני דור ראשון לחניכי התנועה. אני מאושר לקבוע כי היום הגוזל בדרום אמריקה פרס כנפיים, מקיף היום אלפים בכל ארצות אמריקה הלטינית וגם בריכוזי יהודים בארצות אירופה. אתם התקווה,
הנשיכו בנשיאות המשואה, הביאו אותה לדורות הבאים בתקווה שהם יצליחו במה שאנחנו נכשלנו. קבלו את ברכתי חזק ואמץ. מר סרחיו אדלשטיין, מזכ"ל תנועת הנוער הציוני העולמי. חברים, איזה מילה יפה, אמיתית. חבריי, אנחנו נמצאים היום פה בירושלים, חברי הנוער הציוני מכל העולם, בכל הגילאים. כולנו ביחד חוגגים 85 שנות חינוך, עשייה, התיישבות ויצירה. חברים מכל הדורות שחונכנו על ערכי התנועה. השורה הראשונה של המנון התנועה שאומרת אנו עולים ושרים, אנו שרים ועולים, ממחישה יותר מכל נאום מלוטש ומבריק את חלום מייסדיה. האתגר הגדול מכולם הוא לקיים פעילות ענפה באנגליה ובהונגריה, בבלגיה ובטורקיה, בקנדה ובקוסטה ריקה, במקסיקו ובאקוודור הרחוקה, בקולומביה ובצ'ילה, בפרו ובברזיל, בארגנטינה ובפרגוואי, באחרונה אחרונה חביבה באורוגוואי. תנועתכם היא תנועה חינוכית במהותה, ומוטות כנפיה גם פרוסה בכל רחבי העולם היהודי, ב-48 קהילות מעבר לים. כתנועת נוער ציונית המעוגנת במוסר היהודי ובמורשת היהודית. יש לנו זמן, כן, יש לנו זמן, מתחת לשמיים, בין התאים, בין התאים, אנו עוד כאן. אני מוכרח להגיד שכבר מזמן לא ראיתי התלהבות ציונית כזו כמו שאתם הראיתם הערב.